כשבאים אליי הביתה אנשים ואומרים לי, תגיד לי, מה אתה חסיד סרט ויז'ניץ? מה יש לך תמונה של הרבי בבית? אז אני מספר את הסיפור הזה. אשתי אומרת לי, חייבים לראות מה עושים לטפל, שיהיה לנו ילדים, אין לנו ילדים. אנחנו זוג צעיר. אז באנו לשלמות, ואנחנו אומרים לו שאנחנו רוצים לנסוע לארץ כי אין לנו ילדים ואנחנו רוצים ללכת לרופא. ואז מגיע שמחת תורה וכולם מאוד שמח ונשארנו תקופת החגים. אמרנו להם בעיה, אחרי החגים אנחנו ניסע, נשארנו שם החגים וכולם שם לחיים כל הזמן. ובסוף היום שמחת תורה בא אליי שלמות חרובשקין ואומר לי, רבי וקסברגר, מה החלטת? אתה נוסע או לא נוסע? אמרתי לו, נוסע, מה? יש מוכן, כרטיס טיסה. שלמה אותך אומר לי, תשמע, אני נוסע, יש לי יום הולדת עכשיו אחרי שמחת תורה, אני נוסע על האוהל של הרבי. אתה בא איתי, אני מזמין לך, לשלך מקום, ואתם איתי. ועד כמה שזכו לי, זה היה יום למוחרת, אני פתאום שומע צפצופים מחוץ לבית, בתים קטנים שם, זה אמריקה, לא בתים גדולים. ואני מסתכל מהחלון ואני אומר לאשתי, תשמעי, שלמה אותך רובשקין פה, הוא צפצף. ולא צריך לצאת מהאוטו, צועק לי מהחלון, רבי וקסברגר, בוא, תבוא מהר, אני הזמנתי מקום לך לאשתך, וצריכים להזדרז, יש לנו נסיעה עוד עד לקרוס, איזה חצי שעה, 40 דקות. ואנחנו יוצאים החוצה ואנחנו אומרים לו, כמה דקות, תן להתארגן, להלביש משהו, להכין משהו, אל תכין כלום, אל תלביש כלום, תבוא מאוחר מאוד. טסנו לניו יורק, הגענו שם 3 בלילה, זה אחרי הצהריים שיצאנו מאיווה, הגענו שם 3 בלילה, מאוחר בלילה, חיכה לנו רכב סחור, והוא נסע לקווינס, לאוהל של הרבי, ואנחנו באים לשם, הכל חי, הרבי עומד, וידאו ענק, מחלק דולרים, קפה, עוגיות, באנו, לא אמנו, אמצע היום שם, כאילו, 3 בלילה, ואתה מרגיש, המקום חי. מאוד מרגש, הגענו לאוהל, והאוהל, פעם ראשונה שאני רואה, זה רק 4 קירות, והגג פתוח מלמעלה. נראה לנו מאוד קר, ואשתי אומרת לי, אני לא מסוגלת לעמוד פה דקה. אני אומר לה, אבל, מלכי, יהודי הביא אותנו עד לפה במסירות נפש. ואת יודעת בדיוק שאנחנו מצפים לזרע של קיימא, רוצים להתפלל ילדים, בואי נתפלל את המענה לשון הזה, מההתחלה עד הסוף, נגמור את זה ונצא. חזרנו בחזרה לאיווה, לפוסטוויל איווה, והוא החזיר אותנו הביתה, התארגנו, אנחנו, הוא שואל את אשתי עוד הפעם, מה החלטת? אשתי אומרת, אני נוסעת. נוסעת, הוא יחל לנו, לחיים ולשולם, תצליחו, ובעזרת השם, תחזרו מהר. ונסענו. נסענו, הגיע היום שהתור של הרופא, זה היה שבועיים אחרי נראה לי. נכנסנו לרופא, עשינו את הבדיקות שצריכים לעשות סטנדרטיות. לא עובר כמה ימים, הרופא מצלצל, הוא אומר, אני לא יודע מה באתם אליי. הוא תביא לי את אשתך, הוא אומר לי, אשתך, את יודעת שאת בהיריון? אנחנו מאוד שמחנו, מאוד שמחנו, ברוך השם. וחזרנו לעבוד, ונולד לנו אחרי זה בן. וכשנולד הילד, אומר לנו שלמה אותך, אתם יודעים שזה הילד, אני לא צריך לספר לכם. באיזה צורה הוא הגיע, ברוך השם. והדבר הכי מפליא שאומר לנו, אתם יודעים, הייתם איתי אחרי החגים, מיד אחרי החגים היינו באוהל. והוא נולד ביוד בית תמוז, חג הגאולה. מאחרי החגים עד בית תמוז, 9 חודשים. אז תגידו שאין רמז יותר גדול וברור שהעיניים רואות שחור על גבי לבן. מויפס, זה מויפס, אתה לא יכול להגיד שלא. כמובן שאנחנו, אני ואשתי, מאוד התרגשנו מזה, ואחרי זה נולדו לנו עוד ילדים, ואנחנו, בגלל שהבטחנו לתת את השם של הסבא הזה והזה, נתנו את כל השמות של ההבטחות, ובסוף
הגיע הילד שקראנו גם מנחם מנדל. אמרנו, זה לא משנה אם זה הילד הראשון או הילד הבא, אבל יש לנו בן, קוראים לו מנחם מנדל, ועוד שהוא היה ילד קטן, כל פעם שאלו אותו על שם מי, מנחם מנדל, קוראים לך מנחם מנדל שניאורסון. אפילו שקוראים לי וקסברגר, הוא ידע להגיד, אני מנחם מנדל שניאורסון.